אני מאמין שלכל דבר יש תפקיד בחיים, ואני מרגיש שזה התפקיד שלי להיות מורה. אני מורה לספרות וללשון. התחלתי ללמד לפני כ-20 שנה. התחלתי את דרכי כמורה לחינוך גופני. אני רציתי להיות מורה למתמטיקה, לא לטכנולוגיה, אבל... למעשה אני תוצר של רשת אורט. פעם פרופסור צבי זלינגר לקח אותי בסוף המאסטר לשיחה ואמר שאני צריכה להיות מורה. ונעלבתי. ישבנו עם קבוצה של ילדים קטנים בבית ספר יסודי, ואז אמרתי, זהו, אני הולכת להיות מורה, כי היה לי ממש כיף. ראיתי שאני מאוד מאוד אוהב את העבודה עם הילדים. אמרתי, אני חייב לעסוק בתחום החינוך, כדי להבין באמת מה מניע אותי בחיים, מה אני, איזה מקצוע אני למד משהו אחר. זה מה שמענן אותי. אני מאמינה שבן אדם נולד סקרן. אני חושבת שתפקיד של מורה זה לגרום לתלמיד להישאר סקרן. התלמיד העתידי זה תלמיד שיודע להסתגל לשינויים במציאות ולהמשיך להוביל ולהמשיך להיות רלוונטי גם כשהמציאות משתנה. זה מאוד דינמי פה מה שאנחנו מלמדים אותם. איך לחשוב. זה למעשה הכלי החשוב ביותר שאפשר לתת לתלמיד. ללא לאות, זאת אומרת, תמיד יש כל הזמן חוקרים ושואלים שאלות. אתה צריך להיות אמיץ כדי לבנות מהידע שיש לך משהו שאף אחד לא חשב עליו קודם. שיעור טוב זה שיעור שהתלמידים שואלים אותי שאלות שלא התכוננתי אליהם מראש. שגורמים לי לעצור את השיעור ולחשוב מחדש על הרבה דברים שלימדתי. הסיפוק המקצועי בלעבוד עם הילדים הוא מדהים. זה שווה יותר מכל הכסף שבעולם. אני נהנה לראות איך אני מקבל אותם ואיך אני מחזיר אותם להורים אחרי 3 שנים או 6 שנים. הנוער של היום הוא מצוין, הוא איכותי, הוא אינטליגנט, הוא מבריק, הוא תורם למדינה, אכפת להם, צריך פשוט לעודד, לדחוף אותם, לשמוע אותם, להקשיב להם, ומסתבר שהם מאוד מאוד רוצים לתרום למדינה ולחברה. כל שבוע, כשאני פותחת את הדלת אחרי השיעור ומגיעה הנה, אני פשוט מתרגשת לראות את התלמידים מחכים לי על יד הדלת. הם מגיעים בעשרות, פשוט ללמוד בהפסקה מורשת, ליצור דיון שונה על חשבון הזמן שלהם. תלמידים מגילאים שונים יושבים כאן, ובכל פעם תלמיד אחר מלמד אותם. שם בית הספר זה השם משפחתי, חילמי שפי. אבי חילמי כיהן יותר מ-20 שנה כסגן ראש עיריית אקו, ותרם רבות לקידום מערכת החינוך בעיר. אני בוגרת בית הספר, ואני מרגישה שאני ממשיכה את דרכו של אבי, ותורמת את תרומתי הצנועה לבית הספר. אני לא רואה את עצמי רק כמורה לאנגלית, אני רואה את עצמי כמישהו שממש מחנכת לערכים. הם לומדים להכיר את אחד את השני כבני אדם, לא כערבי ולא כיהודי. אין לנו שום כוונה גם לפתור את הקונפליקט, בהחלט. הלוואי שיכולנו, אבל זאת לא הכוונה. אנחנו רוצים שתלמיד ערבי יכול לשבת עם תלמיד יהודי ולדבר על הכל. הילדים שנולדו פה הם ילדים שקופים. בבית אין להם עוגן מספיק חזק, בחוץ לא מקבלים אותם. והם לא רואים ולא נראים. ופה התפקיד שלי, להאיר להם את החיים, שיראו ויראו גם. זה שליחות. יום-יום אני בא, מדבר עם ילד, מתחבר לכאב שלו, מקשיב לו, ואומר לו, אתה יודע מה? למרות הכל, אפשר. מה שלא הורג אותך, הוא רק מחשל אותך. זה מה שאני אומר להם. והם יוצאים מהרגשה, הוא אומר, נתי אמר לי זה. לפחות יום-יומיים הם הולכים מראש מורם. עד הפעם הבא. החלום שלי שתלמידים שמסיימים באורט חילמי שפי, תהיה להם הזדמנות ללמוד באקדמיה ובאמת להצליח. בכל מקום צריכים אנשים טובים שעושים את העבודה שלהם במסירות והנאה. אני רוצה שהם יגיעו לשם. אולי איזה ילד יגיד, וואלה, זה באמת מעניין אותי, ואני רוצה ללמוד את זה. אפילו ילד אחד.
יש פה בהחלט שכבה מאוד גדולה של תלמידים שאני חושבת שתשתלב בתחום או הרפואי או המחקרי. אני רוצה לראות אותם איפה שטוב להם. זאת אומרת, אם יהיה להם טוב להיות מורים, אז אני אשמח.